תבורך. תודה, השם ישמור אותך. זה נשמה, השם ישמור אותך. איזה זכות. ערב טוב, חברים וחברות. אז אנחנו ממש עוד יומיים, או כמעט יומיים, שלושה ימים, בשבועות, זה קורה. זה מתקרב בצעדי ענק, אפשר לעצור את זה. זה הולך לקרות. פלא גדול. אז אני רוצה לדבר איתכם על שבועות. ואני רוצה לדבר איתכם על על המתנה ששבועות נותנת, שאני מסכים לקבל אותה. והיא בעצם להאמין שיש אהבה. כמאמר השיר, יש אהבה בעולם. כן, כן. פלא גדול. זה לא מובן מאליו להאמין בזה, כי אהבה זה משהו כל כך... זה אומר המון. בעצם זה אומר הכל. האמונה הזאת שאומרת יש אהבה, זה אומר הכל. כי זה לא... זה כמו שאמונה באלוהים, זה לא אמונה שהיא לשמה. שלום עליך נשמע. אמונה באלוהים זה אמונה שהיא מלוא כל הארץ כבודו, שהיא פה למטה. אדמה. גם אהבה זה אמונה, כמו בקדוש ברוך הוא, כמו בבורא, זה אמונה שהיא קשורה דווקא לקרקע שלי ולא לשמיים שלי. אני מושך את השמיים לאדמה כשאני מאמין. כשאני מאמין באהבה. וזה בעצם הבקשה של הלילה הזה, של היום הזה, אחריו. מה שקורה בעצם במוצאי שבת, ואחרי זה ביום ראשון, שבוע, שזה בעצם יוצא שבועות. אז שמה. אז יש לנו בעצם הזדמנות, כל אחד ואחד במקום שאנחנו נמצאים, להאמין שיש אהבה מחדש. כי האמונה הזאת היא יורדת למטה, כל פעם לפרט אחר שאני מגלה שבפרט הזה אני עוד לא האמנתי שיש אהבה. ופתאום כשאני מאמין בו, אז הוא נרפא. אז מה קורה בשבועות? בשבועות יש חתונה. יש חתונה רצינית. קודש בריחו שכינתה, הקדוש ברוך הוא מתחתן עם השכינה, וכל הלילה אנחנו בעצם נמצאים עם השכינה ומקשטים אותה, מקשטים את הכלה בקישוטים, ככה הזוהר אומר, שאנחנו פשוט מקשטים אותה בקישוטים, מגלים לה. קישוטים שלה זה בעצם לראות אותה. זה הדבר שהכי מקשט והכי מייפה. אנחנו מגלים לה כמה היא יפה, כדי שהיא לא תבוא, כדי שהיא לא תבוא בעצם עם נחיתות. אנחנו מרימים אותה, מרימים לה את התדר, אומרים לה תקשיבי, פשוט משהו מדהים, פלא גדול. והיא גדלה וגדלה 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 וגדלה. הקישוטים האלה הם בעצם מה שקורה איתנו בתוך הלילה הזה. אנחנו בעצם מקשטים את הכוח הנשי בבריאה. פלא גדול. כיוון שהכוח הנשי בבריאה הוא כוח שמבריאת העולם הוא עבר החלשה מאוד מאוד רצינית, שלום עלייך, שרה, זכות. הוא עבר החלשה, וההחלשה הזאת יוצרת מציאות של היעדר מפגש. והתפקיד, אחד מהכוחות שלנו כבני אדם זה לחזק. אחד מהחולשות שלנו כבני אדם זה להחליש.
אבל אחד מהכוחות שלנו כבני אדם זה לחזק, וזה מה שאנחנו מקבלים בלילה הזה, זה לחזק את הכוח הנשי בבריאה, זה בלילה. ובבוקר אנחנו מקבלים תפקיד נורא נורא חשוב, אנחנו עדים לזה שהחתן מתחתן עם הכלה. פלא גדול, פלא גדול. זאת אומרת שהלילה הוא בעצם הכנה ליום. הלילה הוא בעצם מרים תדר כדי להגיע למה שקורה במהלך היום, שבמהלך היום קוראים בתורה את עשרת הדיברות, שננסה לגעת בנקודה הזאת. ואחרי שכל אחד בעצם עובר את הקישוט שהוא עבר מול הקלה, מול המקום הנשי, יש אחד שהוא קורא את התיקון, יש אחד שהוא מתפלל או לומד או פותח את הלב רגע אחד או מסתכל לשמיים, כל אחד לפי היכולת שלו וכל אחת לפי היכולת שלה לקשט לפי עניינו ורצונו. ובבוקר אנחנו עדים, כמו שכתוב, אתם עדיי, אתם העדים של פלא גדול, פלא גדול. זה בעצם השיא שלנו, הוא להיות עדים ביום הזה, ויש בזה עניין מאוד מאוד עמוק, כי אתה אומר, רגע, אני עד, אז זה בעצם, כאילו השיא, הטופ של השבועות, זה בעצם להיות עד למשהו? מה הקאץ'? כמו ששואלים הילדים שלי פעם בפעם. מה העניין? אני הייתי מעדיף להיות החתן מאשר העד, או הקלה מאשר העד, כאילו תפקיד יותר מרכזי בסיפור מאשר ניצב. אבל בעצם קיבלתי את השיא של היום הזה להיות בעצם עד. יש בזה עניין מאוד מאוד עמוק, כי העד הזה, עד, זה בעברית עד זה קישוט. אתם עדיי. הקדוש ברוך הוא בעצם מגלה לנו, אתם הקישוטים שלי. זאת אומרת, כשאני מרים, אני בעצם קולט שאני עצמי הקישוט של הדבר, של הסיטואציה. והעד, יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. מעבר לתפקיד שלו מול החתן והכלה, שהוא בעצם גורם לחתונה להיות, העד בעצמו הוא מקבל גם משהו מאוד מאוד עמוק, משהו בתוכו משתנה. בעצם העדות שלנו בכל סיטואציה בחיים היא מאוד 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 משמעותית לחיים שלנו. היא הולכת להשפיע עלינו. זאת אומרת שאם הייתי עד לגילוי של אהבה, אז פתאום מחלחלת לתוכי אהבה. ואם הייתי עד לגילוי הפוך, אז פתאום מחלחלת לתוכי רעלים. זאת אומרת, הדבר העוצמתי ביותר שקורה זה שהעד הוא מתמזג, אני כצופה, מתמזג בצורה מוחלטת עם הנצפה. אפשר לראות את זה במשחקי כדורגל. אני בדרך כלל צופה באנשים שצופים במשחקי כדורגל. אני מודה שעד היום עוד לא הצלחתי למצוא את המהלך שלי בסיטואציות כאלה. אבל תמיד אני רואה, תמיד זה מין מעגל כזה, פתאום גיליתי שזה מין מעגל שאתה רואה מישהו אוכל איזה משהו טעים כזה, ורואה משחק כדורגל, ופעם בכמה זמן כאילו אתה רואה אותו קופץ או מתעצבן, חוטף ג'ננה כאילו מישהו הכניס לו גול. ואז פתאום אני מסתכל הצידה, אני רואה שמישהו מסתכל עליי, כשאני מסתכל על זה שמסתכל על המשחק כדורגל, והוא קולט אותי שאני מתכווץ מהבן אדם שבכלל רואה את הכדורגל. זה הכל עניינים של... אנחנו מעידים על כל מיני דברים שאנחנו מעידים, פלא גדול. יש בעצם עניין של התמזגות טוטלית בין הצופה לנצפה. ממש, התמזגות. זה משפיע עלינו באופן מיידי. זאת אומרת שהעדים הם באופן מיידי נהיים גם כן מחוברים לחתן ולכלה בצורה מיידית.
ולכן הצופה, אחד מהכינויים של הנביא זה צופה. הנביא הוא נקרא צופה כי הוא מסכים להתמזג עם הבורא בסיטואציות של אהבה. אתם עדיין. פלא גדול. אז מה כל כך מיוחד להיות עד לגילוי של אהבה? שלום עליכם. כשאני עד לגילוי של אהבה, אז בעצם החיים שלי משתנים. זאת אומרת, לקבל השראה ממציאות של אהבה, יכול, זה דבר שיכול לשנות לי את החיים. חז"ל אומרים, גדול שימושה יותר מלימודה. יותר גדול לקבל השראה מללמוד משהו, פלא גדול. זאת אומרת, יש לי שתי צורות לחלחל דברים פנימה. צורה אחת זה בלמידה, בחקירה, שזה דבר מאוד מאוד חשוב ונפלא. וצורה שנייה זה בהתמזגות, זה לקבל השראה. לקבל השראה זה דבר שהוא משפיע בצורה שהיא עוקפת את כלי השכל שלי ואת ההדרגה. אני מוכן להתמסר, לקבל כרגע איזושהי השראה. זה יכול לגרום לי פתאום לפקוט, או פתאום המרכז של הלב שלי פתאום מתחמם, או שאני יכול פתאום להתחיל לצחוק. פשוט אני מקבל השראה, השראה זה נקרא להיות, לשמש את התורה, לשמש את, את המציאות הזאת. פתאום אני מקבל השראה. כשאני מקבל השראה ממישהו, אני, זה נקרא שאני משמש אותו, כיוון שאני בעצם מקבל את השמש שהוא. אני מסכים לקבל את השמש שהוא. חלק גדול. אני מקבל את ההשראה. זה נקרא דבקות. זה משהו שהוא בעצם לא רק בכלי החקירה הרגילים שלי, אלא אני פשוט קולט משהו, ואני נותן לו לחלחל לתוכי. זה מה שקורה איתי בשבועות. אחרי שהרמתי את הקלה, אני מגיע לחתונה הזאת עם הלב פתוח. זאת אומרת, אני לא מגיע לחתונה הזאת עם השגות על החתן או על הקלה, כל מיני קיבוצים כאלה. כאלה. כי יש חתונות שזה כזה, זה לא משנה מה אומרים, זה מה שמשנה זה הניגון, זה ניגי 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 ניגי. נכון, ניגי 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 ניגי. פלא גדול. אבל אני בעצם מסכים לשים את ההגנה הזאת כדי לקבל מתנה. פלא גדול. פלא גדול. אני מסכים להסיר את ההגנה כדי לקבל מתנה. יש מתנה. יש פה מתנה של אהבה. יש מציאות שבה פתאום קורה איזה, בתוך החיים, איזה אלמנט מסוים של כאב או של כעס פתאום, באיזה פקק תנועה, ואנשים צופרים שם אחד על השני, זה הזמן להיות עם הגנות. כן. זאת אומרת, זה הזמן לשמור על הלב שלך כצופה, לראות איך אתה צופה על זה נכון, ולא מכניס את זה ככה פיור לתוך הלב, כי זה רעלים. אני צריך לזהות את הרעלים מהר לפני שאני נותן להם להיכנס, אבל, וכמו שאני מזהה מקומות שבהם אני שם על עצמי שמירה של הגנה, אז אני גם מזהה מקומות שבהם הגיע הזמן להוריד את ההגנה, כי יש פה מתנה שמחכה לי. איזה מתנה. מתנה גדולה. כל ערב שבת אנחנו אומרים לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. זאת אומרת, אני מקבל פנים חדשות, פלא גדול. כיוון שברגע שאני עד לסיטואציה של אהבה, אז פני שבת נקבלה. אתה פתאום יוצא, ואתה נראה אחרת לגמרי, לא מזהים אותך. אומרים לך, מה, שמת איזה איפור מיוחד? לא, פשוט אני לרגע אחד האמנתי. הסכמתי פתאום להיות, לקבל השראה בזה שיש אהבה בעולם. העדות הזאת היא גם קורית להפך, גם בחוויות קשות שאני חווה, וזה גורם לי פשוט להאמין בחוסר אהבה. אני פשוט מוצא את עצמי מאמין בחוסר אהבה, זאת אומרת, או לא מאמין באהבה, מאוכזב ממנה. מה יכול לגרום לי להיות מאוכזב באהבה?
דייטים כושלים יכולים לגרום להיות מאוכזב מאהבה. מפגשים כושלים עם בני אדם, שאתה פשוט קולט שאנוכי במזרח וליבי בסוף מערב, או ההפך, אני לא זוכר את זה. אתה ניצב בסיטואציה שאתה אומר, הלוואי שלא הייתי פה. פלא גדול. מפגש לא נעים עם בן אדם יכול לגרום לך להתאכזב מאהבה. לפעמים להסתכל על קרובי משפחה שמחזיקים זוגיות נחסית ביותר יכול לגרום לך להתאכזב מאהבה. לסגור את הלב לאהבה. או לחילופין שאתה רואה את הזוג של ה-50 שנה האחרונות פתאום נפרד. ואז אתה פתאום מתאכזב מאהבה. או שאתה פתאום פוגש איזה זוג שהוא פשוט כל הזמן רב אחד עם השני. ואז אתה מוצא את עצמך פשוט לא מאמין באהבה, וזה מתבטא בדברים הקטנים ביותר, בפעולות הקטנות ביותר של החיים שלנו. הן מונעות בזה האם אני מאמין באהבה, או שאני כבר סגרתי את המקום הזה. או ש... באמת אני מאמין באמונות שהן לא אוהבות. אני מזכיר את זה פעם בכמה זמן, שדבר שאני לא למדתי אותו, אני חייב ללמוד אותו. זאת אומרת, דברים שלא קיבלתי אותם מההורים שלי, אני חייב ללמוד אותם בעצמי. זה לא כזה פשוט, כיוון שבעצם המערכת שלי בנויה באופן טבעי ולא מודע, החוויה שלי כאדם לא מודע, זה מאוד מעניין הדבר הזה, כי החוויה שלי כאדם לא מודע אומרת לי, אני יודע. זאת אומרת, החוויה שלי כאדם לא מודע אומרת לי כל הזמן, אני יודע, אני יודע. בוא אני אסביר לך איך תשים על המטוס הזה, אני יודע, אני יודע. פשוט שלא תהרוס את המחשב כשאתה מדליק אותו, מה אני יודע, אני יודע. פשוט יש כל מיני סיטואציות בחיים של, אתה יודע, שהעולם בנוי ככה וככה, מה אני יודע, אני יודע. עכשיו בעצם אני יודע הזה הוא כל כך, כל כך חזק, שהוא חדור בתוכי בכל מקום שהוא לא מודע, האמירה הראשונה שיוצאת לי מתוך הראש זה, אני יודע. אני יודע. זה גם נכון, כי אני באמת יודע. אנחנו יודעים המון המון דברים, פשוט הרבה מהדברים שאנחנו יודעים הם דברים לא נכונים. זאת אומרת, אני באמת יודע, אני לא סתם ממציא, אני באמת יודע. חביבי, הכל פה, הכל פה במערכת, נשמה. והדבר הזה שאני יודע, הוא בעצם אני יודע איך צריך לדבר עם אישה. אני יודע. ואני עושה את זה כל הזמן. פשוט אני עושה את זה לא נכון. זה... כיוון שמה שאני למדתי מההורים שלי, אני יודע אותו עכשיו. פשוט יש דברים שמינדו אותי, דברים לא נכונים. פלא גדול. זאת אומרת, כדי לעבור ממצב של לא מודע למצב של מודע, אז התחלת המציאות שבה אני נהיה אדם מודע, זה כשאני מעלה למודע שאני לא יודע. ואז אני יכול לפתוח את הלב מחדש. כיוון שהברירת מחדל שלי הפשוטה היא האשליה שאני יודע. והיא לא נותנת לי בעצם, היא לא נותנת לי בעצם לקבל את ההשראה של הלימוד של אהבה. אני פוגש כל מיני מורים לאהבה, הרי יש המון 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 מורים גדולים לאהבה, מפוזרים בארץ, בעולם, המון. לפעמים המורה הזה הוא לדברים מסוימים, ולפעמים המורה הזה הוא לדברים אחרים, כל אחד לפי מה שהוא זכה להשיג ולעבור. ויש דברים שהמורה הזה הוא זכה ללמוד ולהשיג, ויש דברים שהוא עדיין לא זכה. ויש דברים שהמורה הזה זכה להשיג, ויש דברים שהוא עוד לא זכה. אבל בעצם כשאני ניגש אליו, אל אותו מורה, ואני כבר יודע, אז הוא אומר לי את האמירה שלו, ואני אומר, בן אדם טועה. אם אני בעצם
יש לי מציאות שאני לא מקשיב למה שבן אדם מעביר לי, זה מתפספס לי. ויש לי מציאות שאני מצליח להאזין למה שהוא אומר ולהגיד, הוא טועה. פלא גדול. באיזה מציאות בעצם אני מזהה שאני צריך ללמוד באהבה? אני קולט שאני נמצא בשיטה מאוד מאוד מסוימת של משמעת או של דברים אחרים מול הילדים שלי, או בזוגיות, או בבית, והדברים טיפ-טופ כמו שצריך. אבל מה? הילדים שלי במצב זוועתי, והבן זוג שלי, הבת זוג שלי במצב שלא מדברים איתי כבר איזה כמה שנים, אבל הדברים טיפ-טופ כמו שצריך. ואז אני אומר, אוקיי, אוקיי, אני יודע איך צריך לעשות, פשוט המציאות היא לא מאירה פנים לאיך שאני יודע איך צריך לעשות. אז זה אומר שאני לא יודע איך צריך לעשות. אולי הבן אדם הזה יודע יותר טוב ממני. אולי הוא באמת גילה משהו שאני לא יודע. עצם ההבנה הזאת היא לראות על משהו מסוים שאני לא יודע, ושל האדם אחר, אולי הוא כן יודע ואולי הוא גם לא יודע. יכול להיות שהוא גם לא יודע. אני אנסה, ילך, ילך, לא ילך. ננסה משהו אחר, שלום עליכם, זה זכות. לא ילך, אני אנסה משהו אחר, אבל עצם הפתיחות שלי, בעצם הסרת המגננות שאומרת, אבל צריך 1, 2, 3. ואז בעצם אני אומר, אבל אני ניסיתי את 1, 2, 3, והם יחזבו אותי. 1, 2, 3 מראים לי כבר כמה שנים שזה לא נכון. בהמון סיטואציות כאלה שאני מגלה שה-1, 2, 3 שאני למדתי ואני משנן אותם כבר שנים כמו מנטרה כזאת, הם לא נכונים. החיים מגלים לי אם הם נכונים או לא נכונים, לי. ואז אני מנסה לחקור בשכל שלי ואני מגלה, וואו, אז אולי יש משהו אחר שנכון. פלא גדול. המערכות יחסים שלנו הן מאוד מאוד עמוקות, מאוד מאוד עמוקות. אני מגלה את זה במפגש שלי מול הילדים שאין, אני לא יודע אם יש כזה דבר, שיטת חינוך. לפחות אני לא גיליתי שיטת חינוך. אבל יש בני אדם, וברגע שאני לומד את הבן אדם הזה, אני חייב להגיע לכל ילד ברמה שאומרת, אני לא יודע, תלמד אותי איך אני יכול לעזור לך. כשאני מצליח, כשיש לי את האומץ לגשת ככה במחשבה לאחד מהילדים שלי, אז הוא מלמד אותי דברים שלא הכרתי. בלילה הזה של שבועות, אנחנו עוברים איזשהו תהליך עמוק של להסיר את ההגנות מהלב. במהלך הלילה אני מקשט את הקלה, את כוח הנשים של הבריאה, של גילוי הבריאה. ובבוקר, בתפילת שחרית, החתן נותן את הטבעת לקלה. מקדש אותה. מקדש ישראל והזמנים. אחרי זה בקריאת התורה קוראים את הכתובה. ואחרי זה שיר הברכות במוסף. הקריאה של עשרת הדיברות היא, אפשר לקרוא אותה בכל מיני צורות. יש כל מיני נוסחים, מה שנקרא. אבל בעצם עשרת הדיברות הם מכתב אהבה. הם מכתב האהבה הכי יפה של החתן לכלה. אלה גדול. אפשר לקרוא את זה כמצוות שאנחנו מצווים בהם, ובוודאי שיש בזה, ודאי שזה הדבר. ויש כמה וכמה רבדים לתורה. אחד מהרבדים של עשרת הדיברות זה מכתב האהבה של הקדוש ברוך הוא לשכינה. אלה גדול. אנוכי, חז"ל אומרים, אנוכי זה אנה נפשי כתבית יהבית. אנוכי זה א', זה אנה. נון, אנה זה אני. נפשי זה נון, נפשי זה את עצמי. כתבית כתבתי, יהבית הבאתי. זאת אומרת, אם תרצה לפגוש אותי, אומר אלוהים, תחפש אותי פה בתוך האותיות. אני אחכה לך שם. מדהים. זה נקרא אנוכי. זאת אומרת, בתוך השטר הזה שנקרא עשרת הדיברות, מתחבא סיפור האהבה של הקדוש ברוך הוא והשכינה. ומתחבא סיפור האהבה של כל העולם ושל כל אחד ואחת מאיתנו. פלא גדול. קבלת התורה זה בעצם קבלת אהבה מחדש
מתוך המקום בתוכי שאני, שהאהבה שבי נפגעה. אין אחד מאיתנו, כולל עבדכם הנאמן בוודאי, שהאהבה אצלו היא, אין לה מקומות שהיא פגועה בהם, שהיא חסרה בהם. אין, זה לא קיים. וכל שנה אני זוכה לקבל עוד חלק בתוכי שהוא מסכים לא לדעת. כל חלק בתוכי שמסכים לא לדעת זה חלק יותר מודע. כל חלק בתוכי שאומר אני לא יודע, זה חלק שהוא יותר מודע לטעויות שהוא בעצם הפנים במהלך החיים. בוודאי שהפנמנו טעויות. הטעויות האלה לאו דווקא מבית החינוך שגדלנו בו, מהמציאות שגדלנו בה. זה גם יכול להיות בגילאים יותר גדולים. מסיטואציות מחייבות, מחוויות כושלות או מחוויות פשוט מעייפות, מחוויות מרוקנות, חוויות מתישות כאלה ואחרות בעצם יצרו לי מידע שגוי בתוך המערכת. וכשהמידע הזה אני בעצם אומר, הוא מידע שגוי, אז עכשיו מה? עכשיו אני עם ריק. עכשיו אני לא יודע, מצוין. הריק הזה יאפשר לי לקבל את התורה, ואל הגדול. אז בעצם עשרת הדיברות הם כמו תנאים של התחייבות של החתן לכלה, והם בעצם מרפאים 10 אמונות בלב על אהבה. פלא גדול. 10 דברים על אהבה שהאמנת בהם. פלא גדול. הדיבור הראשון נקרא אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אנוכי זה נקרא בזוהר אני וכף. זה המילה אנוכי. אנוכי זה אני וכף. אני זה החלק בתוכי הנמוך, שנקרא אני. כף זה הכתר. זה אנוכי. הבני זוג שלנו, בני זוג שלנו, האהובים שלנו, המשפחה שלנו, מבקשים מאיתנו שנהיה אנוכיים. כן. שנהיה אנוכיים כדי שנחבר את האני הנמוך עם הכף הגבוה הכתר. יש לי מזה וגם מזה. יש לי שניהם. כמאמר השיר. כיוון שבעצם האמונה הראשונה שנפגעה אצלי בתוך המערכת של האהבה אומרת תבחר, או זה או זה. או אני, או כף. או גבוה, או נמוך, נשמה. האמונה הראשונה שנפגעה באהבה אומרת, אני לא יכול להיות אני כדי שמישהו יאהב אותי. כך היא אומרת. היא אומרת, אני אתאפק מלהיות אני, לפחות בחצי שנה הראשונה, עד שכבר נמלכד את המערכת. ואחרי שנמלכד את המערכת, אני אהיה אנוכי. וזה יהיה מאוחר מדי. פלא גדול. פלא גדול. אני הנחמד כזה. גם אם יעלו לי את הסעיף, אני אהיה נחמד. ורק אחרי שכבר... יהיה מספיק ביטחון, אני אוכל לגלות את כל המערכת הפנימית שלי בזה. אנוכי אומר בעצם, לכתחילה תהיה אנוכי. אנוכי זה הקו האנכי מלמעלה ועד למטה, מרישה ועד סיפה. מראש ועד סוף זה נקרא אנכי. אנכי השם אלוהיך. פלא גדול. זאת אומרת, אני מביא את כל האישיות שלי לאהבה. אני לא מסתיר חלקים ממנה. אם אני צריך להסתיר חלקים מהאישיות שלי של אהבה, זה אומר דרשני, ויש פה בעיה, זה לא משהו. אז האמונה הראשונה שלי שאני, של אהבה נכזבת אומרת, תביא חלק מהאישיות שלך, וחלק תשאיר בבית. כן.
עדיף אפילו 90%, כן. כן. והתיקון של האמונה אומר, אני יודע שיש לי מקום בעולם, אני יודע שמותר לי להביא את כל החלקים שלי לאישיות, למערכת, וזה לא נכון שלא לעשות את זה, כי זה בדיוק יברר לי אם הבן אדם הזה הוא מחובר אליי או מחובר למשהו אחר. אני לא אתן לו את האשליה, כי הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים טובות, שהחיים הרבה יותר יפים מכל אשליה. החיים הרבה יותר יפים מכל אשליה, חברים יקרים, זה כל כך עמוק. ועד שאני מעיז לגעת בהם, וכל אחד פה הוא הרבה יותר יפה ממה שהוא לא. וזה מאוד מאוד חזק הדבר הזה, וזה נקרא אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. כי זה בעצם מה שמוציא אותי מכל הסינג'ורים שאני סינג'רתי את עצמי, לא להיות אנוכי. אז הקדוש ברוך הוא מגלה לי בעצם את הגילוי העמוק של איך זה להיות מחובר. ובזה אני זוכה לקבל פתאום השראה של אמונה חדשה באהבה. אני מאמין באמונה שלמה שיכול להיות גילוי כזה שנקרא אנוכי השם אלוקיך, פלא גדול. הזכרנו את זה בשיר, השיר היפה הזה ששרנו אותו מקודם, ומי אתה? איזה שיר יפה זה. שמש יקדה, המים הפכו למלח. אז אמרנו שכדאי לשיר את השיר הזה לפני קריאת התורה. אחרי זה אומרים, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, פלא גדול. כן. כן, זה פותח, ומי אתה? טוב, מי אני? אני רוצה לדעת. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, פלא גדול. זה אנוכי, אנוכי זה גילוי שלם מלמעלה ועד למטה, וזה גם הגילוי בחיים שלנו, כי זה גם מתחילת בריאת העולם ועד הסוף של בריאת העולם. בזוהר הוא אומר משהו נפלא, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בראשית ברא אלוהים, כשנאמר המילה בראשית, במימד אחר, בעולם מקביל, נאמר אנוכי. ככה הזוהר אומר. נשמע כל פיצוץ מהעתיד, ואמר אנוכי, פלא גדול. ככה הוא אומר בזוהר, מדהים. למה? כי העולם לא יכול להתקיים כל כך הרבה שנים עד שיקבל את התורה. העולם לא יכול לחיות ככה. כמו שאני לא יכול לחיות בלי הדברים שאני חייב אותם לחיים שלי, בלי האהבה שלי, בלי הזוגיות שלי, בלי האישיות שלי, אז כבר במקביל, בראשית של הדבר, יש לי כבר איזה דיאלוג עמוק מהעתיד לבוא של עצמי, שהוא שמה, אנוכי. אומר בזוהר, וסימנך, סימן לדבר, אנוכי השם אלוקיך, אשר מתחבא במילה בראשית. האושר שאתה מוצא את האנוכי, הוא כבר מתחבא במילה בראשית. פלא גדול. זאת האמונה הראשונה, האמונה שאני גדלתי איתה, שאומרת, כדי לקבל את מה שאני רוצה, אני צריך לא להיות אני. והאמונה הזאת באהבה שהקדוש ברוך הוא אומר לשכינה, אנוכי השם אלוקיך שרציתיך מארץ מצרים מבית עבדים. זאת אמירה של הבורא לשכינה בכבודה ובעצמה. הדיבור השני שקדוש ברוך הוא אומר לשכינה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. פירוש, הוא מתחייב לשכינה ואומר לה, תקשיבי, אני לעולם לא אתנהג אלייך בצורה מנוכרת. פלא גדול, זה עמוק, זה עמוק מאוד. אני לא יהיה לך אלוהים אחרים. אני לעולם לא אתנהג אליך בצורה מנוכרת, כי אחד מהדברים הכי כואבים באהבה זה שמישהו יום אחד חיבק לך את הצורה ויום שני ניסה לעבור למדרכה השנייה. וכשפנית אליו אמר, קוראים לי מוישה, לא קוראים לי ככה, קוראים לי שם אחר. בעצם המקום הזה שאנחנו פתאום חווים ניקור פנים
המקום הזה שפתאום איזה רצון להיבלע, ואז פתאום רצון להידחות, פתאום מישהו יום אחד רצה לבלע אותך, יום שני רצה להקיא אותך, או שזה קרה לך, שאתה פתאום ראית מישהו, אמרת, וואו, אני רוצה לחיות איתו כל ימי חיי, ואחרי איזה שעתיים, וואו, אני לא יכול לסבול את הבן אדם הזה. מה שנקרא, מילים יפות ללא כיסוי. כן. יביא לך את הירח ואת המעדים וכן הלאה. אז אחרי זה בעצם אני לא אעשה את זה. כן. זה נקרא לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה מכתב האהבה השני של הבורא לשכינה. הוא אומר לה, אני איתך, אני איתך, אני איתך במסע הזה. זה תדר יציב שנבנה והוא בעצם, מפרק, הוא מפרק אמונה, אמונת כאב שאומרת, אני יכול לאהוב עם חלק מאוד מסוים שלי. זאת אומרת, יש לי אמונה מסוימת, יש שתי קצוות באישיות, בתנודה של הנפש, שנקראות רצו ושוב. רצו זה כשהנפש היא עפה למרחקים נפלאים, ושוב זה כשהיא שבה הביתה, חוזרת לנוח. יש בי אמונה כואבת של אהבה שאומרת, כשאני במצב רוח טוב, אני יודע לאהוב. כן. כשאני במצב רוח טוב, אני יודע לאהוב. וכשאני במצב רוח לא טוב, אז אני לא יודע לאהוב. והמקום הזה הוא מקום ש... זה מקום מאוד מאוד מיוחד, כיוון ש... זה בעצם מקום שעוד לא למד לתרגל אהבה ברצו ושוב. יש אהבה שאתה יכול לאהוב עם מצב רוח טוב, יש אהבה שאתה יכול לאהוב עם מצב רוח רע. זה סוד מאוד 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 עמוק, ללמוד לאהוב כשאתה במצב רוח רע. להיות עצוב או אפילו מדוכה, וללמוד לאהוב עם המצב רוח הזה. פלא גדול. כיוון שברגע שאני לומד לתרגל את העניין הזה של אהבה בשתי הקצוות של האישיות שלי, אז אני מרפא את המקום של להיות אדם מתרחק ומתקרב, אדם מאבהב, בעצם שהוא מאבהב, כן, מציאות כזאת. המציאות המאבהבת בעצם אומרת, כשאני במצב רוח טוב, אני אהיה הכי סבבה איתך שבעולם. ואני באמת אתן לך אהבה. וכשאני במצב רוח לא טוב, אז אני לא אתן לך אהבה. אני גם לא אוהב אותך. כן. כן, אז אני גם לא אוהב אותך. אורי, הכל בסדר? בסדר, עכשיו יש פה אותך לשאול. אז זה משהו שהוא... זה משהו מאוד מאוד חזק. זו נקודה מאוד מאוד חזקה, כיוון שזו נקודה שהיא מבקשת ממני להיות שמה ו... מה? איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה, הנשמה שלי, אתה כזה מתוק. תודה, תודה, נשמה אהובה שלי, תודה רבה אחי. איזה מתוק אתה אחי. תודה, נשמה, זה לב אתה. שנקראת לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה אהבה שאומרת, אני לומד להיות שמה בין בטוב, בין ברע, אני לומד לשמור על איזשהו תדר, פשוט לא תדר של זיוף, תדר שהוא בעצם לא מפרש עלייה וירידה כהתקרבות והתרחקות, זה לא קשור. אני יכול להיות איתך ולהיות במקום מאוד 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 נמוך כרגע, ואני גם יכול לקחת ספייס ולהיות במקום מאוד נמוך, ועדיין להיות איתך, אבל זה לא משנה את הקרבה ביני לבינך. זה מאוד חזק, כי זה נותן איזשהו ביטחון בלב עמוק. והוא מרפא לי את המקום שתולה את המערכות יחסים שלי במצבי רוח. האמונה השלישית נקראת בדיבר, לא תישא את שמי לשווא.
פלא גדול. לא תישא את שמי לשווא, זה בעצם אומר, בכל פעם שתקראי לי, אני אבוא. בכל פעם שתקראי לי, אני אבוא. זה הפיוס השלישי שהחתן מפעס את הקלה, פלא גדול. איזה דבר מדהים זה. שאומר לו, תישא את שמי לשווא, בכל פעם שתקראי לי, בכל מקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך ובלכתיך. ככה אלוהים אומר, זה הפירוש של הדיבר הזה, על פי הפנימיות כמובן. תדעי לך שאני מפנה את הלב שלי בתוך המערכת יחסים הזאת. בעצם האמונה השלישית הכואבת אומרת, פניות, פניות לאהבה זה דבר שאני עושה עד שאני מוצא את האהבה שלי. אבל כשאני מוצא את האהבה שלי כבר אני לא צריך להיות פנוי לאהבה. אני צריך להיות פנוי לשגרת החיים, לעשייה, לעבודה, לכל מיני דברים כאלה. ואת האהבה שלי, איפשהו אני אמצא אותה בפינות של החיים. האמירה הזאת אומרת, הפניות זה עיקר החיים. זאת אומרת, אני לאט לאט, ואני חושב שהבקשה הזאת להשאיר את הלב פנוי, זה בקשה ש... אני חושב שבמערכות יחסים שהלב פועם בהם, אז יש פניות. אני יודע שמקומות שאני זכיתי בעצם לקבל אותם מהוריי, הלב שלי יותר קל לו להיות פנוי בהם. ומקומות שלא קיבלתי אותם ולא למדתי אותם, אז הלב שלי הטבעי שלו זה שהוא לא פנוי. הוא לא פנוי. ואז אתה פתאום קולט שמישהו כבר קרא לך כמה וכמה וכמה פעמים ולא שמעת. הוא נשא את שמך לשווא. פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. אני לאט לאט לומד לפנות את המרחב שלי הפנימי לקרובים שלי, לאנשים שאני אוהב, וזה מאפשר לי בעצם לדעת, גם כשבן אדם פנוי אליי, לדעת שהדיבורים שלי לא נכנסים לאוזניים ערלות. אתם יודעים, אנחנו מגיעים מכל מיני סיטואציות מהדורות, דורות על דורות על דורות. יש אנשים שהגיעו מבתים שרק צעקות היו עוזרות. זאת אומרת, איזה מין מידע כזה שאומר, רק אם אני צועק, מקשיבים לי. כן. רק אם אני צעק, אם אני לא אצעק, לא יקשיבו לי. איזה מין דבר נפלא זה שפתאום אני צועק ואומרים, תקשיב, אם תדבר, אני אשמע אותך גם. רק תדבר. מה, אמיתי? מה זה רק אני אדבר? וזהו, ואתה, ובאמת זה יופנה במערכת? יצחיק אתכם. זה בכי מספיק בכם, יפה לצחוק. שם, שם. המציאות הזאת שנפתח איזשהו אמון מסוים בסובבים אותי, שכשאני אומר משהו, אז הוא מתקבל. זה לא לשווא. כשאני קורא לך, זה ממקום אמיתי. זה באמת ממקום אמיתי. זה טראסט שהוא הדדי. הדברים האלה קורים בכל מיני מערכות יחסים, גם כשאני בעצם כבן זוג או כהורה, פתאום מפריעים לי המון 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 דברים. אז הבן אדם אומר, טוב, הבן אדם מבלבל לי את השכל, אני מנתק את המערכת שלי, וכשהוא ילך, אני אמשיך לשמוע שוב פעם. כשבן אדם אומר לי, באמת את מה שמשמח אותו, ובאמת את מה שמפריע לו, אחרי שהוא עשה ברור של, שזה לא לשווא, אז פתאום נוצר איזה אמון של הקשבה. זו האמונה השלישית שמתרפא, לא תישא את שמי לשווא. האמונה הרביעית נקראת זכור את יום השבת לקודשו. זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו, יש שמור את יום השבת לקודשו ויש זכור את יום השבת לקודשו, זה שני דברים שמקבילים.
זה הטבעת של החתן. יום השבת זה בעצם עומק הלב של הקדוש ברוך הוא, נקרא יום השבת. הוא בעצם אומר לשכינה, תקשיבי, אני מפקיד בידייך את השבת שלי, את עומק הלב שלי, תשמרי עליו. אני סומך עלייך שאת תשמרי עליו. האמונה בעצם הרביעית אומרת לי, האמונה הרביעית אומרת לי, תשמור על הלב שלך שלא ייפגע. והתיקון של האמונה הזאת אומר לי, אני רוצה לשמור על הלב שלי פגיע. זה מאוד מאוד עמוק. זה נקרא שמור את יום השבת לקודשו. זאת אומרת, שאתה מפסיק להיפגע מאנשים לגמרי, זה לא כל כך טוב. זה לא כל כך טוב. זה לא כל כך טוב. זה נכון שפגיעות זה דבר שאנחנו צריכים ללמוד איך לעבוד איתו נכון. מתי להיפגע? זאת אומרת, איך להיפגע? פתאום האדם לא מדבר איתך איזה שנתיים, אומר לך, אתה פגעת בי. על משהו שלא, אתה לא מבין מה היה שם. אבל יש מציאות יש מציאות מאוד מאוד עדינה ונפלאה שנקראת פגיעות. פגיעות זה תנאי לאהבה. ברגע שהלב מפסיק להיות פגיע, הוא גם מפסיק לאהוב. זה קורה בהמון סיטואציות שאתה נמצא עם עוד בן אדם ואתה קולט טוב, אני חייב לשמור על עצמי מפניו ואני כבר בנייה פשוט לא פגיע וגם לא אוהב. הפגיעות זה חלק שאני נותן עדיין לבן זוג שלי, אמון או לחבר שלי או לאנשים שאני בעצם רוצה לפתח את המערכת של אהבה, שיהיה אפשרות להיכנס לתוך הלב שלי. ברגע שהלב נהיה נוקשה, אז הוא גם מפסיק להעניק אהבה. הוא יכול לתפקד, הוא יכול לחיות, הוא יכול לעשות המון המון דברים, אבל הוא לא יכול לפתח מערכת של אהבה. זו האמונה הרביעית. האמונה החמישית היא מתחבא בדיבר, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. הוא אומר לה, החתן לקלה, הוא אומר לה, תקשיבי, אני מכבד את העבר שלך. אני מכבד את העבר שלך, אני לא מזלזל בו. האמונה החמישית אומרת, העבר מפריע לי להווה. והתיקון של האמונה הזאת היא לנסות למחוק עבר, למחוק היסטוריה, למחוק את מה שהיה. זה בעצם להבין שזה חלק בלתי נפרד מההווה. וככל שאני אלמד לכבד את זה, אני מכבד את הבן אדם שנמצא איתי. גם אם העבר שלו הוא כואב, גם אם העבר שלו מורכב, הוא עדיין דבר שהוא נוכח במציאות, ואם אני אתן לו דווקא את הכבוד שלו, את הכבוד שלו במובן העמוק, אז ההווה יהיה מרפא לעבר. אבל אם אני אזלזל בשורש הזה, אז יעצר גם כן התיקון. אז האמונה החמישית אומרת, אני מאמין באמונה שלמה שהעבר הוא חלק חשוב מהחיים, גם הוא שורש, הוא משהו חשוב. האמונה השישית נקראת לא תרצח. כלומר, לא תצטרכי להרוג חלקים בתוכך בשביל להיות איתי. פלא גדול, פלא גדול, זה עמוק מאוד. פלא גדול, חברים. אנחנו הרבה פעמים, האמונה שלנו אומרת, בשביל להיות איתי, אתה חייב להרוג כמה חלקים דחוף באישיות שלך, נשמה. פלא גדול. פלא גדול. לא תרצח, זה בעצם מציאות שאני אומר, אתה לא צריך להרוג חלקים מהאישיות שלך, בשביל להיות עם האישיות שלי. ואני מסכים, אני אגדל, זה יהיה לי לא פשוט, אבל אני אגדל לתוך המערכת היחסים הזאת. אם בחרתי בה, אבל אתה אל תרצח. האמונה השישית אומרת, בשביל שלום בית אתה צריך לוותר על עצמך. ויתור זה כמובן דבר שהוא דבר נפלא. לפעמים, ולפעמים זה דבר נורא.
אנחנו צריכים לראות על מה אנחנו מוותרים, האם אני מוותר בעצם על משהו שהוא טוב לוותר עליו, כי אם כן אז זה מצוין, זה טוב לתרגל גמישות וויתור. אבל אם אני מוותר על החלק מהנפש שלי, שאני מבין שהולכים להיות לזה השלכות מאוד מאוד גדולות, אני יודע שבסופו של דבר זה יהיה לא טוב לי ולא טוב לו. לא טוב לי ולא טוב למציאות. לטווח רחוק זה יהיה לא נכון לאף אחד מאיתנו. ואני אומר לאדם שאני אוהב, לא ארצח, וגם אתה לא תרצח בשבילי. אל תרצח בשבילי. פלא גדול. איזה מכתב אהבה של הבורא לשכינה. איזה מתיקות. הוא אומר לה לשכינה, תהי הכי עד שיש בשביל שנהיה ביחד. אל תחשבי על רגע אחד להוריד חלק מהאישיות שלך כדי שאני אוהב אותך יותר. כי לפעמים אני אומר בשם שלום בית או בשם דברים כאלה, אני מוריד חלקים ואני מזהה שזה לא שלום בית. זה מין מלחמה קרה כזאת. זה איזה איפוק שנהיה לא בריא. זה משהו מת. האמונה השביעית נקראת לא תנאף. זה מאתגר. פירוש הקשר שלך, קשר שלך, קשר שלך למיניות ימצא מקום בעולם והוא לא יהיה סטייה. פלא גדול. זה עמוק מאוד חברים. יש לנו עניין ללמוד לעשות שלום עם המיניות שלנו. כשבן אדם לא עשה שלום עם המיניות שלו, זה כמו בן אדם שהולך איתו איזה דימון מסוים, זה פחד אלוהים הדבר הזה, זה לא טוב. זה לא טוב. כי כל עוד אתה לא עושה שלום עם המיניות שלך, אז אתה מרגיש פשוט חוויה לא אדם של פיצול. האמונה הזאת מגיעה מתוך מקום שאומר, אדם שמחובר למיניות שלו זה אדם עם סטייה. יש אמונה כזאת, כן? אדם שמחובר למיניות שלו זה אדם שהוא לא קדוש. יש אמונה כזאת. הריפוי של האמונה הזאת אומרת, אדם שמחובר למיניות שלו זה אדם שהוא מחובר למיניות שלו. זאת אומרת, זה חלק מלהיות אדם, חלק מלהיות בן אדם, חלק מלהיות אנושי, חלק מלהיות עולמי. פלא גדול, לא תנאף. לא תצטרך להגיע למקום הזה שאתה חווה את עצמך כסטייה, אם תיתן את המקום הנכון לדברים האלה. פלא גדול. האמונה השמינית נקראת לא תגנוב. מה שאתה צריך, תוכל לקבל אותו ביתר. זה על אותו בסיס שלא תנאף, רק בדברים אחרים. מה שאתה זקוק לו, אתה תוכל לקבל אותו ביתר. זה בא לתקן את האמונה שאומרת, לא צריך את זה. כשלא צריך את זה, אז גונבים את זה. התיקון של האמונה הזאת אומרת, אנחנו שונים, יש דברים שאני לא צריך, ואתה כן צריך. יש דברים שאני כן צריך, ואתה לא צריך. כשהעולם מתגלה ככה, יש הרבה פחות גנבים. מתי גנב מתחיל לגנוב? הנפש מתחילה לגנוב כשהיא לא מקבלת את מה שהיא זקוקה לו. זה דבר שאני מאוד מאוד אוהב להדגיש, כיוון שהנפש, ברגע שהיא לא מקבלת את מה שהיא זקוקה לו, היא גונבת אותו. הבחירה שלי האם לתת לה את מה שהיא מבקשת, או שהיא תגנוב ממני את זה. ואני אגיד לה, את שוברת אמון, את משקרת עליי. איזה מין נפש את. כן, לא תגנוב. לא תצטרך לגנוב, כי תקבל ביתר את מה שאתה זקוק לו. אמונה תשיעית, לא תענה ברעך עד שקר. לא תענה ברעך עד שקר, זאת אומרת לא לקחת עדים עדי שקר. עדי שקר במובן הפנימי זה בעצם לקחת אנשים שיגידו לי כמה אני צודק בטעויות שלי. כן, זה נקרא עדי שקר. זאת אומרת לעשות איזה טעות ואז למצוא כמה אנשים שיצדיקו אותי. לא תענה ברעך עד שקר זה בעצם אומר, את לא תצטרכי להצדיק את עצמך, כי אין פה אף אחד שהוא אשם.
האמונה בעצם, שהאמונה של הכאב האהבה אומרת לי, אחריות פירושה מי בסדר ומי לא בסדר. מי אשם ומי לא אשם. והתיקון של האמונה אומר לי, אחריות פירושה שותפות, צוות, ביחד. זה האחריות שלי. לא הנקודה של האשמה הזאת. האמונה העשירית, לא תחמוד. לא תחמוד, יהיה לך סיפוק מהחיים של עצמך. חלק מהאמונה שלנו כשמתקלקלת האהבה אומרת, תסתפק במועט. תסתפק במועט, אל תרצה הרבה דברים. תרצה מעט דברים. אל תתפוס נפח. נסה לא לתפוס נפח. התיקון של האמונה הזאת אומרת, אני לגמרי לגמרי סומך על האישיות שלך, שמה שהיא זקוקה לו, היא זקוקה לו. אם אתה צריך נפח, אתה תקבל את הנפח שאתה זקוק לו. לא תחמוד, זה גם כן הריפוי הגדול שלי, ללמוד, לקבל את ההשראה מהדבר, ולהשאיר את הדבר לעצמו שיהיה. פלא גדול. אני רואה אהבה מסוימת, כשאני לוקח אותה, אני לוקח את שורש האהבה, ואני אומר, זה שייך לי, ואני משאיר את האדם שמה, בלי הדבר עצמו. זה מאוד מאוד חזק. היכולת שלי ללמוד, לקבל השראה נכונה מהחיים, נקראת לא תחמוד. כשאני לומד לקחת את ההשראה הנכונה מהדבר, אז אני מרפא את הלא תחמוד. כשאני לא יודע עדיין לקחת את ההשראה, אני רוצה את כל העסקת חבילה. כן. פלא גדול. זה נורא נורא מבלבל, כי העולם הוא מבלבל. יש לו עניין כזה לעולם, שהוא מבלבל. כן, יש לו עניין כזה. כן. העולם יש בו עניין שהוא מבלבל. זאת אומרת, אתה רואה איזה זוג מסוים שהאהבה שלהם נורא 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 מוצאת חן בעיניך, איך שהם אוהבים אחד את השני. יש לך עכשיו ניסיון אמיתי. ניסיון אמיתי. האם אתה אומר, וואו, זה בגלל ש... זה בגלל האישה הזאת. אם לי היה אישה כזאת, היה לי גם כזה דבר. או זה בגלל האיש הזה. אם לי היה איש כזה, היה לי גם כן כזה דבר. אני רוצה את האיש הזה. סמיגל. It's mine. מה זה ריפוי אהבה שלא תחמוד? זה להגיד, אם זיהיתי, אם התעוררה אצלי נשיאת חן כל כך גדולה על האהבה כזאת, זה אומר שהיא שייכת לי. היא שייכת לי, אני לוקח את האהבה הזאת ששייכת לי בחזרה, ואני מפריד אותה לגמרי מהאיש ומהאישה הזאת, אני לוקח אותם כהשראה, כהשראה. זה פלא גדול, זה מאוד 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 חזק. אפילו אם למשל מתעורר לי הדבר הזה ואני נלחם בו, אני אומר, לא, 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 עשוי לחשוב ככה. זה לא טוב, זה לא טוב לחשוב ככה. בלה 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 מלח מים, מלח מים, מלח מים, מלח מים. בלה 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 בלה. זה גם מפספס את העניין. זה לא הנקודה. זה גם מפספס את העניין. אני שוב פעם מפספס את העניין. הרגע שאני אומר, אני לא נלחם פה, אני באמת מקבל את מה שאני אמור לקבל. יש פה משהו אמיתי ששייך לי. ואני מנקה את הדבר ולוקח את הדבר האמיתי ששייך לי. שהוא כוח ההשראה, ואני משאיר את ההגשמה שלה על הדבר הזה, זה דבר מדהים. זה הדבר הכי נפלא בעולם. זה הדבר הכי נפלא בעולם. זה הדבר שיאפשר לי לאהוב נכון. כי אני מקבל את המתנה שהבורא נתן לי מאותו זוג, או מאותו חיים, או מאותו דבר. בדיוק, ואז אני נהיה עד, זה העדים. אין בזה שום בושה, להפך, יש בזה השראה, אני נהיה צופה. אני מקבל בעצם את הציפייה שלי בצורה חדשה ומרפא אותה. זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כיוון שככל שאני לומד שיש מקום לכל דבר שעולה, רק אני צריך ללמוד איך אני נותן לו את המקום הנכון,
אז הדברים מקבלים את היישוב הדעת שלהם. במערכת יחסים שלי מול החיים. המכתב האהבה הזה בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, זה מכתב שאני עד אליו בזמן הקריאה בתורה, ואני מקבל, אני פשוט מקבל שם איזו מתנה מסוימת. אני מקבל מתנה מסוימת, בקריאת התורה זה נורא קשה להתרכז, כי רצים את זה די מהר. אבל אני לא לומד אותה, אני מקשיב לה, אני נותן לה לעבור דרכי כמו צינור, לאנוכי שנמצא בתוכי. לרפא את המערכת ואת כל החלקים שמסכימים שיש להם את האומץ לא לדעת, כדי לקבל מתנה. ובמדבר מתנה. כשאני שם את עצמי כמו מדבר, זאת אומרת לא יודע, אני מקבל מתנה. פלא גדול. פלא גדול. כשאני מעיז, יש לי את האומץ להיות מדברי, אני מקבל מיד מתנה נפלאה ביותר. יש לנו את התפילה עמוקה להאמין באהבה. להאמין באהבה זה, כולנו מאמינים באהבה, אבל בפרטים הקטנים פתאום אני מגלה כל מיני שטחים שהם הפסיקו להאמין, שהם לא מאמינים באהבה, שהם לא יודעים איך לאהוב באותו תחום, כי לא למדתי, כי לא סיפרו לי, כי זה לא חלחל בתוך המערכת. ואני רוצה לשמוע, אני רוצה ללמוד, אני רוצה לקבל אנוכי חדש, ולא יהיה לך אלוהים אחרים חדש. אני רוצה לקבל מערכת שהיא לומדת לאהוב את הבן אדם גם אחרי העטיפה הראשונה והשנייה. שהיא מסכימה להביא את עצמי לגמרי, לגלות משהו חדש על עצמי. יש לנו בקשה גדולה בליל שבועות הזה, כשאנחנו מגיעים לעינומה של החתן והכלה, לתפילה של שחרית, אנחנו באמת מבקשים לבוא כמו צופים, לבוא כמו עדים, להתמלא באהבה חדשה. כי החיים שלי, כשאני מסכים לראות אהבה, אני נראה אחרת לגמרי. משהו בתוכי מסכים להשתנות. זה לא בשכל, זה בדבקות, זה בלב, זה במערכת. זה מחלחל למקום הרבה יותר עמוק. פלא גדול. תודה רבה. תודה רבה, שם ישמור לכם חלומות. זכות. תודה רבה, אורי. אתם חווים את הזה? חיווית כבר? תודה רבה. רגע, אני חווה עדיין. סיפור לא סיפרתי, שכחתי. כל כך התרגשתי. איזה צדיקה. בטח, שכחתי לגמרי מהסיפור. הערה פה כל הזמן. אז אשתי היקרה סיפרה לי סיפור. איזה פלא, שכחתי לגמרי. רגע, איזה סיפור. איזה סיפור לא צייתני, נפלא. אבל זה סיפור על שני האחים הקדושים, רבי פנחס ורבי שמואל קמי. ניקלשבורג. אתה יכול פעם להגיד את זה? ניקלשבורג. אוקיי, אוקיי, הנה זה בא. ניקלשבורג. יש, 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 תודה רבה. תודה רבה חברים. רבי שמואל קמי ורבי פנחס מניקלשבורג. הסתפח שמולד, איזה מתיקות, איזה אחים קדושים. אז הרבי רבי פנחס ורבי שמלק מניקלשבורג, הם היו תלמידים של הרבי הגדול ממזריץ', מגיד הקדוש ממזריץ'. ופעם אחת הם הגיעו לעיירה הזאת של מזריץ', וכשהם הגיעו לעיירה של מזריץ', הם שכרו לעצמם איזה עליית גג. למה הם שכרו עליית גג? כדי שיהיה להם ספייס ללמוד בו בשקט. הם העדיפו מקומות כאלה יותר אינטימיים כדי לשבת ללמוד. הם העדיפו ככה לקחת את החדר לספייס, שיהיה להם את השקט, כדי לעסוק בתורה. פלא גדול.
והם עוסקים בתורה, ופתאום שומעים בכי כל כך, כל כך עמוק, בכי של גבר ואישה. הסתכלו אחד על השני ואמרו, זה הקדוש ברוך הוא והשכינה בעצמם. שתי הציפורים ששרות אחת לשנייה, אי אפשר להמשיך ללמוד, יש פה גופי תורה. יש פה התורה למעשה. ניסו לראות מאיפה מגיע הבכי הזה. והם רואים שהבכי הוא מגיע מהקומת קרקע של העלייה שהם לקחו. זה מין אכסניה כזאת. הם רואים בקומת קרקע, יושבים איזה גבר ואישה, ובוכים, בוכים, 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 בוכים. אומרים להם, למה אתם בוכים מתוקים? אומרים, כי אנחנו רוצים להתחתן. כך. נמאס לנו כבר, אנחנו רוצים להתחתן. עם מי אתם רוצים להתחתן? מה עם מי? אחד עם השני. אז למה אתם לא מתחתן? אנחנו כבר 5 שנים מנסים להתחתן. אז למה אתם לא מתחתנים? כי זה לא הולך ככה. מה הכוונה זה לא הולך ככה? הבעל בית שלנו אמר לנו שהוא יארגן לנו חתונה כמו שצריך. הסתכלו בפנחס, הרב ישמעאל אחד על השני, הוא אמר, מה זה כמו שצריך? מה הכוונה כמו שצריך? כמו שצריך, הוא אמר. והערב היינו אמורים להתחתן. והוא אמר לנו שעוד חודש, עוד חודש, נדחה את זה בחודש. אנחנו כבר לא יכולים. מה הכוונה? הוא כאילו לפני 5 שנים אמר לכם שעוד חודש את החתונה? לא, לא. חודש שעבר אמרנו גם כן שעוד חודש יהיה. לפני חודש אמרנו גם כן שיהיה עוד חודש. בעצם כל חודש אנחנו מתכוננים לחתונה, ואז הוא בא אלינו ביום של החתונה ואומר, לא, זה לא מסתדר. אבל עוד חודש. וכל חודש אתם יושבים ומוכים. כל חודש. 5 שנים. אנחנו רוצים להתחתן. אין לנו כבר כוח לדבר הזה. אז למה אתם לא מתחתים? כי צריך שתהיה חתונה כמו שצריך. פלא גדול. הסתכל רבי שמעאל כרבי פנחס כמו שצריך. כמו שצריך. אמרו להם, תקשיבו, לא צריך לעשות שום דבר כמו שצריך. אנחנו יכולים לעזור לכם. אתם רוצים משהו מגניב שיקרה איתכם הלילה הזה? אמרו, כן. אמרו, בואו נעשה חתונה. דפקו בכמה דלתות והעירו מניין. ואמרו, תפתחו, תפתחו את הבית כנסת. חברים, יש פה חתונה הלילה. פלא גדול. והעירו את השמש. ורבי שמלקה חתך איזו זמורה של ענף והוא ניצח על התזמורת. פלא גדול. ורבי פנחס לקח 2 מנורות והנגיש אותם אחת לשנייה כמו מצלתיים. פלא גדול. ושאר האנשים רקדו שם ולקחו איזה טלית והשיגו כוס יין, והחתן קנה טבעת ופרוטה אחת, כי זה מה שהיה לו. והייתה שם חתונה עם שמחה כזאת גדולה. הלילה הזה היה מוצאי שבת קודש. פלא גדול. כששני החתן והכלה האלה בכו. מוצאי שבת קודש, המגיד הקדוש ממזריץ', הוא בדיוק היה עסוק בעליית נשמה. עליית נשמה זה כשהנשמה שלך עושה איזה מין הסכם, נשבעת לגוף ואומרת, אני הולכת אבל אני חוזרת. נשבעת? כן, נשבעת. זה נקרא השבעת עליית נשמה. פלא גדול. והמגיד, כשהוא התחיל לעלות, הוא עלה ועלה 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 ועלה, פתאום נעצר ושמע למטה איזה קול הרבה יותר מעניין, וירד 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 וירד. התעורר, חצי ככה מצליח להתעורר, ורץ מהר לבית המדרש, שם הייתה החתונה. ובא לכולם, אמר, מה? גם אתם שמעתם את הכינור של דוד המלך? פלא גדול. איזה מתיקות.
כמעט פספסנו את הסיפור הפלא הזה. איזה מתיקות. איזה מתיקות. איזה מתיקות, איזה מתיקות. זכות הכינור של דוד המלך תגן עלינו. אמן כן ירצון. זכות המגיד הקדוש ימז להשתגן עלינו. זכות של רבי פנחס ורבי שמלקין. מניקלשבוק. וחוסר הצייתנות הנפלאה שלהם תגן עלינו. אמן כן ירצון. זכות שני הנער והנערה, הבחור והבחורה הנפלאים האלה, שהסכימו בלילה אחד לשנות תפיסת חיים שלמה, תגן עלינו. איזה פלא גדול, איזה מתיקות, איזה מתיקות. ניקל שבוק. הנה, עכשיו אפשר לכבוד את זה. תודה רבה, נשמה. תודה רבה, יוסף, שישמור אותך. איזה מתיקות. תודה רבה. איזה מתיקות. כמעט פספסנו את זה.